את צריכה לבדוק בלב שלך, לבדוק, האם אני חושבת שאני מסוגלת את המחשבה שלי להעביר אותה, במקום לחשוב על הרע, לחשוב על הטוב. האם אני מסוגלת לכך או לא? אם אני מסוגלת, אני אעשה את זה. אם הלב שלך מרגיש שאת לא מסוגלת, אז אם את לא מסוגלת, זה אומר שחייב שתסבלי. אם חייב שתסבלי, אז זה מה יש. תקבלי את זה, אל תנסי לשנות את זה, כי אי אפשר לשנות את זה. ואם את ממשיכה לסבול מזה שכואב לך הגב, כנראה שבלב שלך את חושבת שיש אופציה שאת יכולה לחשוב על משהו, שאת יכולה שיהיה לך טוב. אם את סובלת, תראי, בואי נסכם את העניין. כשכואב לך הגב, פשוט תנסי לחשוב על דבר שאין בו קונפליקט. עכשיו, אם את לא מצליחה, אז תבדקי, תשאלי את הלב שלך. מה אני מרגישה? עשיתי את המקסימום, אי אפשר. עשיתי את המקסימום, בדיוק. אם לא עשיתי את המקסימום, אני אעשה את המקסימום שלי לחשוב על משהו אחר. ואם עשיתי את המקסימום... אני לנסות כל הזמן. תמשיכי לנסות עד שתשתכנעי שאת לא יכולה יותר. מה אכפת לך? זה בשבילך את עושה לי, בשבילי? כל מה חגב, תנסי. איך לדוגמה? תמיד הלב שלי יגיד, תנסי עוד. אין בעיה. אבל יכול להיות שיהיה מצב שתנסי, תנסי, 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 לא יכולה להגיד. אין בעוצמות גם. אם תביני, עכשיו, אם תחווי, שאת לא יכולה לשנות את המחשבה, את לא יכולה להעביר אותה מפה, מהמקום של הקונפליקט למקום של השלום, אם תראי שאת לא יכולה להעביר אותה, מה זה אומר בעצם? שמחויב ושתסבלי. ואם מחויב שתסבלי, את פשוט תפסיקי לרצות לשנות את זה. זאת אומרת, את לא מתאים לך לזה, כי את רוצה לחשוב על משהו טוב. למה את סובלת? כי את אומרת, יש אופציה שנחשוב על משהו אחר טוב. אבל היא, אז זה מה שאני אומר, אין בעיה, תנסי בכל כוחך לשנות את המחשבה למשהו טוב. ואם לא תצליחי, אז פשוט תביני שאין אפשרות. וזהו. אני בא יודעת מניסיון שאני ארגיש ש... או שתגלי ש100% את לא יכולה להצליח. אתה ב100% לנסות, בקיצור. אני אומר, תקשיבי, אני מסביר לך את החוקים. יש חוק שאומר שאם את נמצאת בשדה קרב, את סובלת. אם את לא רוצה להיות שם. אם את נמצאת בשדה קרב, ואת אומרת, אני רוצה להיות בבית לנוח, את סובלת מזה שאת בשדה קרב. זאת אומרת, אם את בשדה קרב, ואת לא מפנטזת להיות בבית, אז את גם לא סובלת. כשאת גם בשדה קרב, וגם לא רוצה להיות בשדה קרב, אז את סובלת. זה ככל החוקים. את נמצאת בתוך קונפליקט. אחד אומר, לא רוצה להרגיש רע, לא רוצה להרגיש כאב. אחד אומר, אתה כן מרגיש כאב, אבל לא רוצה להרגיש כאב. אבל אתה כן תרגיש כאב, אבל לא רוצה להרגיש כאב. אתה כן תרגיש כאב, רבים. ועכשיו, את יכולה להגיד, וואלה, איזה כיף שהם רבים. בוא נריב איתם ביחד. תכלי, לא בשום פנים ואוף. או שאתה יכול להגיד, עזוב, לא אכפת לי אם הם רבים או לא. או שאתה יכול להגיד, לא, אני לא מוכנה לזה שהם רבים, לא מוכנה כזה דבר. מה, גם אני לא רוצה שיהיה כאב וגם יש כאב? אין אפשרות כזאת, לא מקובל. אוקיי, אז אני, אוקיי, אז את סוברת. אז מה אני אומר? תנסי ללכת למקום שבו לא רבים. עכשיו, אם לא תצליחי ללכת, עכשיו בשביל עצמי, אני מסביר לך את החוק. את יכולה להגיד, תראה, לא מצליחה, נדפקת. אבל אני מסביר לך את החוקיות. החוקיות אומרת שאת צריכה לחשוב על דבר שאין בו קונפליקט. מבינה? ואז, במקום שאין קונפליקט, לא תלך בה. עכשיו, אם תתני את כל כולך, פשוט תגידי, את כל הכוח שלי ניתן, כדי לחשוב על דבר שאין בו קונפליקט. את כל הכוח. עכשיו, אם לא תצליחי, אז יש לך עוד אופציה, לגרום לכך שלא יכאב לך. על ידי שתגידי, לא אכפת לי אם רבים, או שתגידי, אני אפילו שמחה מזה שהם רבים. עכשיו, למה שאני אגיד כזה דבר? כי אין לך אופציה אחרת. כאילו, אם את תתני את כל כולך, את כל הנשמה שלך, את כל המחשבה שלך, את כל הכוחות שלך, את כל הרצון שלך, אני רוצה לחשוב על משהו אחר,
שאין בו קונפליקט, ולא תצליחי, מה שיקרה שאת בעצם תביני שטוב, אז אני חייבת להישאר פה בשדה קרב, כי אם אני את כל הכוח שלי מנסה לעבור לצאת החוצה מהמלחמה, לא מצליחה, כשאת תתני את כל הרצון שלך, את בעצם תשתכנעי שאת בעצם חייבת להישאר, תגידי, טוב, אני חייבת להישאר, לא יכולה לצאת. לא יכולה לצאת, אז אני צריכה לדעת להשלים עם זה. אז זה מעצמו תשלים עם זה, מעצמו. כי אם את תשתכנעי ב-100% אני לא יכולה לעבור לשם, אז את תשלים עם זה, אז את כבר לא תצליחי לדמיין שיש שם, אז את תשלים עם זה שזה פה. עכשיו, למה את עדיין סובלת מזה שכואב בגב? כי את לא רוצה ב-100% להעביר את המחשבה שלך ממנו. או במילים אחרות, את לא סובלת מזה ב-100%, כי אם זה ב-100%, לא התמחילה את זה, את חושב משהו אחר. יש לך אפשרות להעביר את המחשבה ב-100% למקום אחר? כן. כן, אם את רוצה יותר, זה עובר. תנסי. אתה הבנת? מה אתה הבנת? הבנתי ש... היא כרגע נמצאת במקום שיש קונפליקט, זאת אומרת שהמציאות רוצה שיחב לאגב, היא לא רוצה שיחב לאגב, ולכן בגלל זה היא סובלת. עכשיו... לא. אני לא אמרתי שהיא נמצאת במקום שהיא רוצה, לא. היא מזדהה עם הרצון, עשיתי את שניהם חיצוניים לה. אני לא אמרתי לה, זה את, וזה המציאות. היא נמצאת באמצע. היא באמצע. להגיד לה את מול המציאות, זה מה, זה איך אני אשנה את עצמי? לא, זה לא את. את באמצע. יש את הרצון, יש את המחשבה. כשתי מחשבות, יש מחשבה לא רוצה, יש מחשבה קורה. ואתה חושב את שתיהם. בהמשך שלך אתה חושב את שתיהם, נשאר הרשימו של שתיהם, הם רבו, והרשימו של המחשבה הזאת, רב עם הרשימו של המחשבה הזאת. כי אם לא היה רשימו למחשבות, כשאתה חושב על המחשבה הזאת, אין בעיה. כשאתה חושב על המחשבה הזאת, אין בעיה. לא, אבל אני חושב שאני לא רוצה. והרשימו שלו מתערבב לי כשאני יודע שאני, כשזה קורה, אז שאתה תבין, תמיד, הבעיה היא ברשימו, לא במוחלטות. אם יש רק מחשבה שיש כאב, או רק מחשבה שאני לא רוצה, אין בעיה. הבעיה שיש צמצום, כי אתה מגיע למצב שאתה גם חושב על זה בצורה מצומצמת, וגם חושב על זה בצורה מצומצמת, ושני הצמצומים רבים ביניהם, ואז יוצא את הקונפליקט. או את האושר, כי אם אני גם רוצה, זה לא נותן שום דבר, ואם גם יש זה לא נותן שום דבר. אבל אם אני גם רוצה, ואז הרשימו הוא הולך לרגע אחר, ואני גם יש, והרשימו הוא הולך למקום אחר, והרשימו של הרוצה, והרשימו של יש מתערבבים, אז יש שנה. אוקיי. אוקיי, אז אני נמצאת באמצע בין שתי מחשבות. מצד אחד היא לא רוצה את הכאב גב, ומצד שני יש את המציאות שאומרת שזה מה שקורה, שקורה לכאב לאגב. שזה מחשבה גם, זה מחשבה. כן. עכשיו היא צריכה בעצם להסיט את ה... מחשבה שלה... קודם כל מה החוקיות? שהיא סובלת, כי היא לא רוצה להיות שם. כי אם אתה יכול להגיד אוקיי, ואני גם רוצה, ויש עוד מחשבה נוספת שאומרת לה, ואני לא רוצה שהם יריבו, גם כן. כן. עוד מחשבה שלישית, היא יכולה להגיד לא. היא יכולה להגיד, ולא אכפת לי שהם רבים, או אני רוצה שהם רבים, והיא אומרת לה, אני לא רוצה שהם יריבו. אוקיי. אז בעצם אתה אומר שהיא צריכה להסיט את המחשבה שלה למקום שבו יש שלום, זאת אומרת ש... היא לא רוצה משהו וזה לא קורה, או שהיא רוצה משהו ויש לה אותו. והיא צריכה לסתובת לחשוב על זה. או אותו מפה, או למקום הניטרלי. למקום ניטרלי. שזה לא טוב וזה לא רע. או למקום שבו אני גם רוצה וגם יש. אוקיי, ומה הלאה? ואם היא תצליח? אם היא תצליח, היא נעשה את ה-100%. אם היא תצליח ב-100%, היא כבר תסבול. נכון. אם תצליח ב-50%, אז תהיה... 50% לא תסבול, ואז מה עושים? ואז ב-50% שהיא, נגיד, לא הצליחה, היא צריכה פשוט לקבל להשלים עם זה. לא, אני טוען שאם היא תיתן את ה-100% שלה לנסות להחליף את המחשבה והיא לא תצליח, היא תשלים על זה מעצמו. אם את תתני 100%, תגידי, אני לא רוצה את הכאב גב הזה בשום פנים ואופן, לא מוכנה... או אני הוא. שום פנים ואופן, אני מחייבת לחשוב על משהו אחר. לא יודעת מה, אני חושבת על משהו אחר. את כל הנשמה שלך תתני לא לחשוב על זה. כי אם את לא מוכנה להילחם בזה עד הסוף, זאת אומרת שאת רוצה את זה. אז מה את מתלוננת כל כך? נכון, יש... אז כאילו אומרת, לא אכפת לי שכואב אגב, אז מה את מתלוננת שאת סובלת? זה כמו בן אדם, לא אכפת לי שהיתושים מקצים אותי, רגע, למה יש לי עקיצות? למה אתה לא סוגר את החלון? לא, אין לי כוח בזה שיעקצו אותי, מה זה משנה? אז מה אתה מתלונן? אתה לא מפוקס. זאת אומרת,
תחליטי, את באמת לא רוצה שיהיה חבר הגעה, את לא רוצה בשום פנים ואופן, את לא מוכנה לכך שיהיה לך יהיה בגב. לא, כי אם כן, אז תלחמי את כל הנשמה שלך תתגיע עכשיו. מה שאני מנסה לומר, שאם את תלחמי בכל כולך, ותנסי ותביא את עצמך למצב, את כל כולך, ותביא את עצמך למצב שבו את בטוחה שאת לא יכולה, אז ממילא לא הפריע לך שכואב לך, לא הפריע לך כבר שכואב לך אגב. כי תגידי, נתתי את כל כולי, ואז אני כבר לא יכולה לדמיין אפילו שאני חושבת על משהו אחר, ואז אני חייבת לקבל את זה. מבינה? מה? אני אנסה. מה אני חידשתי לך פה עכשיו בעצם? מה החידוש שהתחדש? עכשיו? לא, מה התחדש לך מהשיחה הזאת? מה התחדש לך? אני אנסה להעביר את המחשבה למשהו אחר. אבל מה התחדש יותר? אם אני לא אצליח. אבל מה התחדש יותר? לא, כי אם לא תצליחי אז... אבל אם אני אתן ב-100% את ה... לא, זה מה שהתחדש. התחדש שתתני את ה-100% שלך. ואם לא תצליחי, אני מתחייב לך שבמאה... אני מתחייב לך שלא יפריע לך שכבר לך גם. אבל כשאני מסתכלת על הכלים שאני מרגישה שאני רוצה אותם קצת, שזה לא 100% שאני לא רוצה. אני ממש רואה איך אני רוצה, לא אוכל לוותר עליהם. עכשיו אני אסביר. עכשיו את זה נסיים, אחר כך נסביר איך אפשר לתת ב-100%.